כלומר, כל ה-x'ים שנמצאים בין 1 ועוד דלתא ל-1 מינוס דלתא שאני מצאתי, יגררו שהפונקציה שלנו, במקרה הזה, שורש x ועוד 8, פחות הגבול, 3, זה קטן מהאפסילון שהוא נתן לי. כלומר, שאם ה-x'ים נמצאים פה, אז ה-y'ים שלהם יהיו פה, ופה הוא בחר. את זה אני צריך לתת לו. הוא נתן לי את זה, אני צריך להחזיר לו איזושהי דלתא שתקיים את הציור הזה שהראיתי לכם מקודם. למה אבל זה x מינוס 1? למה? כי בדיוק אותו, כי מה הציור בעצם? זה הציור. זה 1, זה 3, הוא נותן לי סביב 3, אני נותן לו סביב 1. כן, אבל אם נגיד היה בעלים 3, אז היית עושה x מינוס 3. כן, כן. בגלל שכתוב כאן. לא תזכרו את זה טכנית, אני רוצה שתבינו את זה. עכשיו. x שואף ל-0, זה היה x. איך מוחלט של x. עכשיו, אני רוצה שתבינו מה קורה כאן. אני מהשלב הזה מתחיל לרמות. כאן זה מתחיל להיות רמאות. למה? כי בעצם אני אומר, הרי מה כל הקטע כאן? אני עכשיו צריך לחשוב ממש. דרך אגב, אתם צריכים להבין שאם הוא נתן לי אפסילון והוא רוצה ממני דלתא בחזרה שתקיים את המשפט הזה, ברור שהדלתא שאני צריך להחזיר לו צריכה להיות תלויה באפסילון שהוא נתן לי. זאת אומרת, אם הוא נתן לי 007 אפסילון, אני צריך לתת לו דלתא א', אפסילון 008, דלתא ב', אפסילון כללי כלשהו, אז הדלתא צריכה להיות משהו מאפסילון, 7 אפסילון נגיד, אפסילון חלקי 20. כאן צריך להיות משהו שקשור באפסילון כדי שזה יגרור את זה. ואתם יודעים, אלגברית פשוט, כאן צריך להיות איזה משהו, נגיד 7 אפסילון, אם באמת ערך מוחלט של x מינוס 1 בין 0 ל-7 אפסילון, אז זה אומר שזה קטן לאפסילון. עכשיו, אתם לא יודעים לעשות את זה אלגברה עם כל הניסיון שיש לנו בקורס קיץ, לא עשינו כאלה דברים, עם חושים של מספרים. כלומר, אם כאן יש 007, איזה מספר צריך להיות כאן, זה קשה לעשות את זה. או אם כאן יש אפסילון, איזה מספר צריך להיות כאן, זה קשה לעשות את זה. אז איך אני מרמה? אני אומר, אני בטוח שאני אשיג את המספר הזה, אני בטוח שיהיה לי את הדלתא הזאת. זאת אומרת, אני בטוח שבסוף התרגיל אני אמצא איזה דלתא שתקיים את זה. בסדר? אז לכן אני, כאילו, הראש שלי מעכשיו עד סוף התרגיל שיש דלתא כזאת. זה מה שהראש שלי אומר. עכשיו, לפני שבכלל שאני מתחיל את התרגיל, אני רושם שנשים לב שתחום ההגדרה של הפונקציה הוא x ועוד 8 גדול שווה מ-0. גדול שווה מ-0. כלומר, x מה? גדול שווה מינוס 8. עכשיו, תחשבו מינוס 8 הוא פה. פונקציה מוגדרת במינוס 8. פה היא לא מוגדרת, כן? והגבול שלנו זה 1. עכשיו, הסביבה של סביב 1, אסור שזה יעבור את המינוס 8 הזה. אני בעד דרך אגב שזה יהיה על המינוס 8, לא מפריע לי, אבל אסור שזה יעבור את המינוס 8. מה המרחק בין מינוס 8 ל-1? 9. זאת אומרת, הדלתא שלי מקסימום יכולה להיות 9. לא יכול להיות דלתא 12. זה לא יעבוד, כי אתם ראיתם איזה ציור אני רוצה לעשות בזה. לא יעבוד דלתא שווה, לא יעבוד שזאת תהיה הסביבה. אז לא יהיה לי על מה להתלבש על האפסילון שהוא נתן לי. אז הדלתא שאנחנו ניקח, נגביל לדלתא להיות מה שאתם רוצים עד 9. מה קרה פה? זה סטנדרטי שתמיד עושים. לא? אני תמיד נשאר לספר. אבל אני חושב ששווה 1, כי 1 זה מספר נוח. זה קל. אם במקרה עצמה ההגדרה היה אחרת מ-1, אז היית צריך לקחת חצי, או שמינית, או רבע, או משהו קטן מהם. אתה לוקח 0 רק כי זה נוח, יכולת לקחת עד מינוס 7 לצורך? עד 9. עד המספר 9. עד המרחק מפה לפה. לא עד המינוס 8? תחשבו מה זה המספר הזה שכתוב כאן? כאן יש 1 וכאן יש 1 ימינה, 1 שמאלה. 4 ימינה, 4 שמאלה. 7 ימינה, 7 שמאלה. מקסימום 9 ימינה, 9 שמאלה, לא יותר. להגיד 9 ימינה, 9 שמאלה, זה להגיד את זה. 1 ימינה, 1 שמאלה, זה להגיד את זה. למה 1? אמרנו שזה יכול להיות עד 9. לעשות 4. מה שבא. אוקיי. 6 אי אפשר, חוץ מ6. איך? עכשיו, בסוף תשאלי אותי את השאלה הזאת, רק בסוף. בסדר? נגביל לדלתא להיות דלתא בין 0 ל-1. עכשיו אני ממשיך, זה לא עושים בכל תרגיל, רק בתרגיל שיש בעיה בתחום הגדרה. רגע, 1 זה בגלל השאיפה של ה-x? נגביל לדלתא להיות בין 0 ל-2, זהו, אמרנו. בסדר? העיקר מספר שלא יופיע כאן, לא 1, לא 3, לא 8. אין כאן 2? אין כאן 2. רגע, למה בחרת בעצם את 2? תשמעו לכם הערה, ניתן לבחור כל מספר בין 0 ל-9. בסדר? טוב, עכשיו מה הרמאות? הרמאות היא כזה, אתם לא תראו שמה. מה זאת אומרת רמאות? לא, טוב, בוא נעשה את זה ככה. עוד פעם, אני מחפש, נתנו לי אפסילון ואני מחפש דלתא. עכשיו מה הרמאות? ואל תעתיקו, רק תסתכלו. אני חושב שיש דלתא כזאת, יש לי תחושה שיש דלתא כזאת.
לכן זה מבחינתי נכון. אז אני אומר ככה, אני אקח את הביטוי כאן שבתוך הערך המוחלט. אני רוצה איזושהי דלתא, שהסכמתם איתי, אני מקווה, שהיא צריכה להיות תלויה באפסילון שהוא נתן לי, שתקיים שכל הביטוי הזה קטן בסוף יהיה מאפסילון. זה מה שאני צריך. אני צריך איזושהי דלתא, שאני חושב שהיא קיימת איפשהו, תכף אני אמצא אותה, שאם תשימו אותה פה, זה יקיים פסוק אמת כאן. בסדר? אז אני צריך איזושהי דלתא שכנראה תהיה תלויה באפסילון. עכשיו, אם זה היה נגמר בזה, נגיד 7 דלתא, ככה זה היה נגמר, זאת אומרת, הייתי מגלה שזה, עם התנאי הזה, בסופו של דבר קטן מ7 דלתא, אני מוסיף כאן שווה, כי זה ממש לא משנה אם שווה או בלי שווה, העיקר שיש כאן קטן חזק כזה. איזה דלתא תשימו כאן ותקיים כאן פסוק אמת? אקסילון חלקי 7. עכשיו אפסילון חלקי 7, מה עם אפסילון חלקי 10? למה לא? 7 כפול אפסילון חלקי 10, קטן שווה מאפסילון או לא? 7 עשיריות מאפסילון, קטן שווה מאפסילון? כן, ברור. ואם היה אפסילון חלקי 1000? גם. ואפסילון חלקי 2? לא טוב. זאת אומרת, כל דלתא אפסילון חלקי 7 ומטה, זה יהיה טוב כאן, נכון? יפה, אז אפסילון חלקי 7 יעבוד כאן. עכשיו, אם נצליח להביא את זה, לראות שזה קטן באמת מאותה 7 דלתא, סיימנו את התרגיל. כי אז אני יודע שאותה דלתא צריכה להיות קטנה שווה מאפסילון חלקי 7, למשל אפסילון חלקי 7, וסיימתי את התרגיל, סיימתי את הבעיה. כאן הרמאות. למה? כי אני רוצה שהביטוי הזה עבור אותו דלתא שאני מחזיר לו יהיה קטן מאפסילון. אז אותה דלתא שאני רוצה להחזיר לו צריכה לקיים את התנאי הזה, כדי שזה באמת יהיה קטן מאפסילון. איך אני אגיע ל7 דלתא? קודם כל, אז עכשיו אני מבין שאני צריך להגדיל את הביטוי הזה, שאתם עושים כאן קטן, אתם מתכוונים שזה יותר גדול מזה, אני צריך להגדיל את הביטוי הזה ובסוף להישאר רק עם מספרים ודלתות, זהו. לא, סתם, אמרתי, אם אני אצליח להגיע ל7 דלתא, מבחינתי סיימתי, או 20 דלתא, או לא משנה מה. אז זאת המטרה שלי, המטרה שלי שכאן יהיה מספר כפול דלתא. זאת המטרה. אבל למה אפשר שווה? כי תקשיב, כי אם נגיד באמת דלתא, מישהו אמר לי כאן אפסילון חלקי 7, כן? ואפשר גם אפסילון חלקי 10, אבל נגיד אפסילון חלקי 7, אז תחשוב שאם דלתא באמת אפסילון חלקי 7, אז אתה מקבל באמת שזה קטן ממש מאפסילון, יש לך כאן קטן ממש. תחשוב שכאן היה רשום אפסילון חלקי 7. מה התוצאה של זה הייתה? 7 כפול אפסילון חלקי 7, כמה זה? אפסילון. אז היית מקבל שזה קטן ממש מאפסילון. אז מותר לך שווה גם. בסדר, אז אני לא יודע אם זה באמת 7 דלתא, אין לי מושג, אני רק יודע שאני צריך להגדיל את השבר הזה ולהשתמש בעובדה הזאת. עכשיו, התרגיל שאני פתרתי בכיתה, למי שהיה בכיתה, בשיעור שלי, זה ממש, מה עשינו? שיפצנו את הביטוי הזה, אם אתם זוכרים, שיחקנו אותו, ובסוף באחד מהמונה המכנה, במונה, הופיע זה, נכון? כאן אי אפשר לשפץ אותו. זאת אומרת, מה זה לשפץ אותו? אי אפשר עכשיו לעשות מכנה משותף דברים כאלה, אבל מה שכן אפשר לעשות בתרגיל הזה, להכפיל בצמוד, בדיוק. להכפיל ולחלק בצמוד. זאת אומרת, אפשר לרשום את זה למעלה ככה. אולי באמת אל תעתיקו, רק תסתכלו. מינוס 3 כפול שורש x ועוד 8 פלוס 3, ואם אתם מכפילים בזה, אתם צריכים גם לחלק בזה. כמה יוצא למעלה? x ועוד 8 מינוס 9, כמה זה? אז למעלה זה x מינוס 1 בערך מופרד, כאילו למטה נשאר זה. אבל למה זה קטן? זה בדיוק כזה? לא אמרתי קטן. תודה. זה שווה לזה. זה השלב הראשון. קודם כל מפשטים, משחקים עם הביטוי כדי להגיע לצורה כזאת. בשיעור הקודם למשל, או בתרגיל הדוגמה ההיא, הגענו נגיד למשהו כזה. אני זוכר, זה היה נגיד משהו, לא משנה. x מינוס 2 למטה כפול x ועוד 3. נגיד, אתם יכולים להגיע לכל דבר שהוא. לכל ביטוי עם x'ים אתם יכולים להגיע, שהמטרה שלכם זה להגדיל את מה שיש פה. להגדיל את מה שיש פה. המטרה שלכם, שזה יהיה כאן קטן מאיזה משהו עם דלתות, נכון? יפה. אז קודם כל שלב ראשון, מפרידים בין הערכים המוחלטים. נכון? אפשר לעשות שזה ערך מוחלט של המונה, וכערך מוחלט של המכנה. זה במקרה תרגיל יותר קל ממה שעשינו, אבל... מה אתם יודעים... טוב, בוא נתחיל כבר עם הקטן. מה אפשר לעשות עם הערך מוחלט שלמטה? להוריד אותו. אפשר להוריד אותו, למה אפשר להוריד אותו? כי זה פלוס 3 וזה בטוח יהיה. אז אפשר לרשום ערך מוחלט של x מינוס 1, כשורש x ועוד 8 פלוס 3. מסכימים במעבר הזה? כן, מה אתם יודעים על ערך מוחלט של x מינוס 1? קטן מדלתא. ערך מוחלט של x מינוס 1 קטן מדלתא, קטן ממש מדלתא.
אז אפשר להגיד שכל הביטוי הזה קטן ממש דלתא חלקי זה. ולא לשכוח, המטרה זה להגיע למספר כפול דלתא. רגע, איך אמרת בעצם שה-x מינוס 1 קטן מדלתא? כי אני יודע שיש דלתא כזאת. אז אני יודע שזה, אני בטוח מתחיל מפה, זה המהות. בסדר? אז אני יודע שיש דלתא כזאת, לכן איך מוחלט ש-x מינוס 1 קטן מדלתא. אז החלפת אותו בדלתא בעצם? מה זה החלפתי? האם הגדלתי את השבר הזה? כן. זאת השאלה. הגדלתי, אמרנו. המטרה, להגדיל את השבר ולהישאר רק עם מספרים ודלתות. זאת המטרה. האם אפשר, מה אני צריך לעשות המכנה? להקטין אותו או להגדיל אותו? להקטין אותו. אני צריך לרשום משהו כאן שבוודאות הוא יותר קטן מזה כדי להגדיל את השבר. ושלא יהיה בו איקסים, כן? מה אני יכול לעשות כאן, לרשום כאן כדי שיהיה ממש יותר קטן מזה? 3. למה 3 בוודאות יותר קטן מזה? שורש הוא... חיובי. שורש מספר חיובי. ברור ש3 יותר באמת קטן. יכול להיות 0 אבל. אז מה אם זה 0? אז קטן שווה. אז זה 3. ברור ש3 קטן שווה מ3 ועוד שורש משהו. זה ברור שזה נכון. אבל כאן פשוט זרקת כאילו את ה-x ועוד... לא זרקתי סתם, זה נכון אלגברית? האם השבר הזה תמיד לכל x גדול שווה מהשבר הזה? זה לא סתם. עכשיו, סיימתי, הגעתי למספר כפול דלתא. אני רוצה שהמספר הזה יהיה קטן שווה מאפסילון. זאת תהיה הכוכבית שלי. ובכוכבית אני רושם את הדבר הבא. אי השוויון כוכבית יתקיים כאשר דלתא, או עבור דלתא, שמקיימת מה? יתקיים עבור דלתא, שמקיימת שדלתא חלקי 3, קטן שווה כלומר דלתא, שקטנה שווה מ3 אפסילון. ניקח, מה אתם רוצים לקחת? איזו דלתא? שווה 3 אפסילון. ואז מבחינתי כאילו סיימתי את התרגיל, אבל אל תשכחו שהגבלתי את דלתא להיות בין 0 ל-2. אז אני אומר ככה, נזכור כי דלתא בין 0 ל-2, לכן נבחר, מה הבעיה? אם מישהו ייתן לי אפסילון 0.00007, אני אתן לו בחזרה את ה3 אפסילון הזה. אבל אם מישהו ייתן לי אפסילון 20, אני לא יכול לתת לו 60. אני צריך לתת לו הרי דלתא מקסימום כמה? 2. אז את המינימום. נבחר את המינימום מבין אותו 3 אפסילון שלי, ואותו 2 שהגבלתי. ובכך נבטיח, כאן בוודאות נבטיח, שמתקיימת בעצם הטענה הזאת. יפה, אז עכשיו, שנייה, תכף אני אחזור למינימום, עכשיו בעצם אני עונה לשאלה שלה. אם היא הייתה לוקחת דלתא בין 0 ל-3, אבל זה לא מעניין. זה לא מעניין, כי מה המטרה?